שלום, וברוכים הבאים לפטריוטים, תודה שבאתם. מה נשמע, מה שלומכם, איזה כיף להתחיל שבוע חדש, איזה אור, איזה אורות, איזה תקופה אנחנו חיים, השם ישמור ויציל, ברוך השם. אנחנו שמחים שאתם בבית, אתם יכולים להישען על הקורסה, עד 10 אנחנו איתכם, הולך להיות פה מעניין. זה לא מובן מאליו בעינינו שבאתם ותראו מי התקבצו במיוחד בשבילכם, דרור קפה! מה קורה? מצוין, שמע, לנו שבוע של אינפלציה של מפלגות, כל בן אדם עם שני עוקבים בטוויטר פותח מפלגה. יש לנו אייטם על עוד מפלגה שקמה, אגב, אני כבר מכין אותך מראש. שמע, הציבור מאוד מעניינת, מפלגה מאוד מעניינת, יש סיכוי שאתה תבחר בה. אני ראיתי בליינאפ, אבל לא, אני כבר יכול להגיד לך שהקול שלי כבר בטוח אחרי מבצע החיסונים המרהיב. רק ברל כצנלסון בבחירות הבאות. אני רק ברל כצנלסון בבחירות הקרובות. מה קורה בחדרה? בסדר, חיים את החיים רגיל, העסקים סגורים. פחות זיהום אוויר, אבל שטייניץ עזר בעניין הזה. הערובות ממשיכות לזהם, אבל רק בערובה אחת, אתה צוחק באמת, פעם שתיים, פעם אחת. אפרת שואה, מילדה סיימר, רבותיי וגבירותיי, מה קורה, מה נשמע? טוב, שנה טובה גם אפשר להגיד, מותר להגיד פה בערוץ 20? לא, מניינה. לא, אני מקבל ביטוי. מותר להגיד, אם כבר שנה אזרחית טובה. שנה אזרחית טובה. וגם זה אנחנו נוהגים, מנהג לא להגיד. מה נשמע? ובכל זאת, הכל טוב. שבוע טוב. שבוע טוב מותר. עובר פה. ירושלים וזה. פנטסטי. איתמר פליישמן! שנת מס טובה לכולם. תהיה שנת מס לפנים. מה קורה? וואלה, בסדר גמור. כן? איך במאחז? סוחבים, סוחבים. כן? כן. אתה בנוער הגבעות? בוא נדבר על זה אחרי השידור. יש לנו אייטם על נוער הגבעות. בסדר. ובפינת השמאלני המוכה והמוכה, קבלו את חתיך השמאל, אורי זקי, המכונה זקוש. מה נשמע? ברוך השם, בסדר גמור. מה, אני עדיין בהלם מזה שאתה כולה חצי מזרחי, עשית קריירה שלמה מזה שאתה מזרחי. לא עשית שום קריירה, מה אתה רוצה? חגגת עלינו כאילו מי ישמע את האום קולטום בעצמה. קודם כל, הזה שקורא לעצמו, כן, ישראל השנייה, שירת בסיירת זה, עם כל האחים שלו, כל זה, אני מכיר את המשפחה שלו גם כן, טוב, ישראל הראשונה, בליין. אני מסתובב עם שם זקי ונראה כמו שאני נראה, תעשה עם זה מה שאתה רוצה. בסדר, באת להטעות אותנו. זה לא עטיפה, זה התוכן. לקח לנו קצת זמן, אבל עלינו עליך, כן? בסדר. אוקיי. הוא נהיה לי בודק בציציות. אתה צודק, זה לא עטיפה, זה התוכן, אתה צודק. זה בכלל, שהלכת איתם, השם ישמור ויציל. אבל בעזרת השם עוד תחזור אלינו. רבותיי וגבירותיי, אם זה בסדר מבחינתכם ובסדר מבחינתכם, בואו נתחיל. עכשיו, רק שתבינו את האינדיקציה, איך עובדים עלינו, איזה חרטה הכתב אישום הזה. כן. כשהם אומרים במעורבותו של ראש הממשלה, מה זה מעורבותו? אתם טוענים לשוחד. איך אמר פה חברי? יש סיבתי. אתם צריכים להוכיח ברחל בתך הקטנה, מה זאת אומרת? וגם יסוד נפשי. אתם צריכים לכתוב. לא, אתם צריכים לכתוב בכתב האישום. בשעה 10:30 הרים הנאשם טלפון לאלף, ודרש מנו ב'. זה לא קיים, לא יכול להיות. וזה לא קיים, רגע, וזה לא כתוב. כתוב, מה הם הוסיפו? מה הקסם הגדול? הוסיפו בידיעתו או במעורבותו האישית. זכויות. לא, זה נפלא, זה נפלא. עכשיו הם הגישו כתב אישום מתוקן בתיק 4000. התיק של השוחד, כן? התיק הכי חמור של השוחד! כן? שיגעו פה מדינה שלמה, ומה הם אומרים? שיש להם אינדיקציות, כן? לזה שראש הממשלה היה מעורב בלחץ. אינדיקציות, על אינדיקציות הם רוצים להפיל פה ראש ממשלה על שוחד. אלוקים שישמור, לאן הגענו? אפרת, תתחילי. קודם כל, אני ממש מסכימה, התיק הזה עזוי לחלוטין, כי כולנו מכירים את מערכת הגומלין שיש בין פוליטיקאים לבין תקשורת. באמת, לי קשה מאוד להבין כעורכת דין את התיק הזה. אבל אני רוצה לדבר רגע פה על הנושאים הפרוצדורליים, כביכול שאנחנו עוסקים בהם לאחרונה בכל הנושא של הקדם משפט. צריך להבין שמדובר פה במהות. זה לא רק פרוצדורה, זה מהות שמשליכה על המשפט. כל הרציונל שמאחורי סדרי הדין הפלילי זה בעצם שלא יהיה עינוי דין, שחף מפשע לא יצא בסוף חייו בדין. וצריך להבין שהדברים האלה אסור להקל בהם ראש. כל הטענות של הפרקליטים בדין הם, והם לא פרוצדורליים, הם מהות של המהות. וצריך להבין את זה ולהבין את האימפקט שיש בזה על המשפט. אגב, צריך לזכור, חוץ מהעניין שהם עכשיו מדברים על אינדיקציות, יש להם גם, אל תשכחו את העניין המפורסם של תנועת יד. כלומר, תיק שלם נשאל פה על אינדיקציות ותנועות יד, שהוא עשה לבומו פילבר ככה או ככה, או משהו כזה, כן, אי דבר. ככה, או משהו כזה. מה יהיה? תשמע, תראה, בוא, אף אחד באמת, עם קצת יושר, יושר אינטלקטואלי, כמו שאוהבים חברנו. די, זהו, עכשיו הוא יעצור אותך. תראה, רק אמרתי יושר אינטלקטואלי, קפץ לו. לא, אני אומר, הוא קפץ לו. הכתב אישום הזה הוא לא באמת כתב אישום שבא לברר עניין של אדם שעשה איזשהו פשע ועכשיו המדינה מעמידה אותו לדין. הכתב אישום הזה וכל החקירות האלה, מהיום הראשון שלהם, דרך כתיבת כתב האישום שהשופטים עצמם הגדירו אותם כלקוי ושהם עושים מהלך נדיר ביותר
כשהם שולחים את הפרקליטות... זה עוד לפני שדיברנו על זה שזה תקדימי. כן, בדיוק. וזה לא סיקור אוהד, זה כבר רענות חריגה. בדיוק, לא רענות חריגה וסיקור אוהד ואינדיקציות והורה וידע וזה. לא היה כאן מעולם עניין משפטי, היה פה עניין פוליטי לחלוטין. ואם יש מישהו שצריך להעמיד אותו לדין על סיקור אוהד, זה את מנדלבליט ושי ניצן וכל חבר מראיהם וליד בנרי, שמסובבים פה מדינה שלמה 4 שנים, תוך כדי שימוש בעיתונאים, כדי שהעיתונאים האלה יקבלו סיקור אוהד. והדבר הזה, אני אומר לך את זה לצערי עוד פעם, יש לנו ויכוח על זה. הצער הגדול שלי הוא שהם לא ישחררו. הבולדוג נשך, והבולדוג עלה על עץ כזה גבוה שהוא כבר לא מסוגל לרדת ממנו. אני אומר אבל שזה התפוצץ. אגב, לפני שאני נותן לכם להמשיך, בואו נראה רק ציוץ של עורך דין שמחה רוטמן. קראתי לכתב אישום המתוקן, 3 הערות קטנות ולא מחייבות. הוא לא מתוקן, הוא לא כתב אישום. אם זה בכל זאת יוכר ככתב אישום מתוקן, הנכדים של יאיר ואבנר יסיימו את הקדנציות שלהם בתור השם של החליפים לפני שההליך הזה ייגמר. שבוע שעבר בתוכנית הבוקר עם בועז גולן ראיינו את עורך דין בוסי. משפטן מכובד לכל הדעות, נכון? גיא בוסי. אמר לנו במילים האלה, אמר, תקשיב, אם מה שנאמר על אותו כתב אישום שדרוש תיקון, אכן כך הדבר, כתב האישום הזה בטל ומבוטל, אין פה בכלל מקום כאילו לימין השמאלה. אני אמרתי לו, תקשיב, אני משפטן מאוד קטן, מעולם לא למדתי משפטים. לא, הוא דיבר לדעתי על זה שאין הנחיה בכתב של היועמ"ש, על הנקודה הזאת. גם כל התיקון, כל כתב האישום הזה, מהראשון עד האחרון, כל זה שהוא בעייתי מאוד, מלבד התיקונים, כמו שאתה אומר, ההנחיה של היועמ"ש. אמרתי לו, תקשיב, אתה אולי חושב כי אתה מסתכל בעיניים משפטיות טהורות, אתה צודק, אבל במדינת ישראל המשפט הוא לא מה שמחייב. גיא בוסי פעם לקח אותי לבית משפט מחוזי, כשהייתי נשיא ועידת מרץ, גלגלו אותו מכל המדרגות, עם כל כבודו מקומו מונח, אין לי מושג מה זה, עם כל הגבוד. זה קשור. זה קשור, הוא אמר שהוא איזה מקור משפטי. הוא בכיר, לא, הוא משפטן מכובד. אז גם אני, יש לי LLM, אני טוב של בורי. גם בוועידת מרץ גלגלו אותך מכל המדרגות במרץ. לא. אני זוכר מישהי שגלגלו אותה מכל המדרגות. מה זה אומר עליה? מה זה קשור, תגיד לי? אני לא, אני פשוט... מה זה קשור? נלחמתי כאן את כבודו של גיא בוסי. נלחמתי את כבודו של גיא בוסי. לא, לא, מה זה כבודו? שום משפטן? וואלה! דין טוב גם יכול להגיד. בגלל שהוא הלך נגדי אישית, אז אני יכול להגיד. גן אבי יצחק... כן, כל אחד בשביל גן. אני מניח... תמנו אותו ליועץ משפטי למשפחה או לממשלה או למה שאתם רוצים. בוא נתקדם. בוא נתקדם באמת. יש פה מערכת משפט, יש פה בית משפט. אני סומך על בית המשפט. אני לא, כתב האישום הזה הוא כתב חמור מאוד. גם אני, גם אני. מי שחושב שמה שנעשה, אגב, יש פה עורך של וואלה שעצר הרבה דברים כאלה. נכון. והוזיזו אותו אולי גם לזה, הוא לא ילמין לזה. אני אגיד לך עוד משהו. לא יודע למה. כל הלחצים שהיו על בנט, על אבא שלו וכל מיני דברים כאלה, וכל ההתערבויות, אני לא נתתי לזה לקרות. אני חושב שזה מגיל. וגם כשהיו התערבויות מאנשים אחרים, גם כשהיו התערבויות של גדעון סער לא עשיתי, ושל אהוד ברק לא עשיתי, ושל אביגדור ליברמן לא עשיתי, ושל אף אחד לא עשיתי. אוקיי, תודה, אוהב דקל. שזה מגעיל, אם זה לא בא עם איזשהו גם כמשהו שאתה מקבל. אם אתה תמורת זה מקבל רפורמה ששווה לך מיליונים, מאות מיליון של שקלים, או אפילו מיליארדים, אז משמעותי. אתה לא רואה בעייתיות? בית המשפט יכריע, אני לא חושב שיש פה רדיפה כנגד נתניהו. אני חושב שיש פה, כן, כל הפרקליטות, כלפי כל ראש ממשלה, שים לב, ראשי ממשלה, מי שרון, אולמרט, ועכשיו נתניהו, כולם, כולם הגיעו... שרון, היה הרבה יותר אינדיקציה. אם יאיר ילך עכשיו לכלא, אז תגיד לי שזה לא אינדיקציה. אבל אתה מחזק את הטענה שהכל פנייה פליליזציה. אני חושב שזה את הטענה, זה בדיוק העניין. מחפשת להגיע למעלה, כביכול, נגד השחיתות, ואני חושב שראשי הממשלה שלנו, לכל הפחות, הולכים על הקצה. אתם תמיד צועקים חשיבה. אנחנו בהתפרצות מאוד קשה של המחלה. המספרים עולים ועולים ועולים, ואני חייב לומר לכם ביושר, אנחנו כנראה במצב קשה יותר ממה שהיינו בתחילת ספטמבר. אנחנו נבוא עם דרישה לסגר מלא לפרק זמן של שבועיים. כל שאר הדברים כזה באמצע, זה יוצא לך כמו חיסון במנה אחת. טוב, יש התפרצות, יכול להיות שגם בגלל הווריאנציה הבריטית, איך שקוראים לה, שמתפשטת יותר מהר. בבתי הספר יש המון הידבקויות, חלק מראשי הערים סוגרים את בתי הספר, אבל יש גם את חבורת הכל סבבה. קודם כל, כחול לבן לא רוצים לסגור את בתי הספר, הם ממשיכים בשלהם. כחול לבן. מה זה? כחול לבן, בני גנץ, לא מוכן. הם ממשיכים עם השטויות האלה. כל מיני פרופסורים שבזמנו אמרו במכתבים לאמץ את השיטה השוודית. אתם זוכרים את השיטה השוודית, זכרה לברכה? אז עכשיו הם עוד פעם מוציאים נגד סגר, ואנחנו, לאן אנחנו באים? לאן אנחנו באים?
כן. אני רוצה להבין משהו, אני יודע שאסור להשוות אותנו כבר לאירופה. אני רק רוצה להבין, מדוע אפשר להשוות אותנו רק לאיים? אנחנו לא אי, בדקתי פעם אחרונה, אנחנו לא אי בכלל. לא, למה מותר להשוות רק לאי? אני רוצה להבין, חוץ מהגבול המערבי שלנו, אין לנו שום שטח ימי. איך נהיינו אי? תסביר לי את הכל. כל בוקר אני שמעתי להשוות לאיים. לא, שכביכול יש לנו שדה תעופה אחד, אבל אגב, יש לנו את כל השבחים שנכנסים. ברור, רק השבחים וכל הגבול המזרחי שלנו, פרוץ כל אחד בא ואיך שהוא רוצה. אבל תשמע, עוד פעם, כל המומחים האלה שמעתי עליהם, בסופו של דבר אף אחד לא לוקח אחריות. יש רק בן אדם אחד של הטוב ולרע, נבוא אליו בטענות, ראש הממשלה, אני בעד סגר, שמעתי סגר זה כישלון, סגר זה הצלחה, סגר זה אמצעי, הוא לא מטרה, לכן הוא לא יכול להיות לא כישלון ולא הצלחה. ההצלחה שלנו תהיה בכך שהתמותה תרד, הנדבקים ירדו, ובעזרת השם נחזור לכם רגיל. הסגר הוא לא כישלון, הסגר הוא אין ברירה, אבל הוא בא אחרי כישלון, אחרי כישלון של לשמור על נקודת מעבר אחת ויחידה. זה הכישלון פה, לא הסגר. הסגר איך עוד מצליחה וכישלון? אבל רגע, תקשיבו, אנחנו נמצאים עכשיו בסוג של מרוץ של החיסונים אל מול נתוני התחלואה. מרוץ מאוד קריטי ואסור לנו להפסיד בו, ולמרות עם כל הקושי בדבר, זה צעד אין ברירה, אני בעד סגר הרמטי, לא פייק סגר, כולל מערכת החינוך. אין פה ברירה, אנחנו חייבים לשנס מותניים בישורת האחרונה, כדי באמת שהחיסונים יוכיחו את עצמם. אני גם חושב שהיה צריך לעשות דברים דיפרנציאליים, להשתמש במזג האוויר שלנו, כל הדברים האלה. כנראה זה עבוד, לא יודע, או שהפוליטיקה או החברה שלנו. לכן בשלב הזה צריך לעשות הכל, והנה אני אומר לך פה, יש איזה מין טרנד במחנה שלי, כמו שאתה אוהב להגיד, אם מדבר אליי ברבים, לא לתת לביבי שום קרדיט על החיסונים, לתת פתאום רק לקופות החולים. אני חושב שצריך קרדיט גם לקופות החולים, גם לעובדה שיש לנו... לברל כצנלסון. לברל כצנלסון. אגב, באופן אמיתי, לחיים רמון, אגב, שהעביר את חוק... למשה רבנו. את חוק... זה תמיד. שהוציאנו ממצרים. נכון. אבל לחיים רמון גם... הלכתם ל-1911 בשבילו לא לתת קרדיט. לא לתת קרדיט. יאל תגיעו ל-114. בממשלת רבין שהעבירו את חוק ביטוח בריאות ממלכתי. כן צריך להזכיר שמערכת הבריאות שלנו מתוקצבת הרבה פחות מה-OECD, אבל יש לנו מערכת בריאות שמבחינה הזאת של הפריסה ונתוני הרפואה שהולכת טוב, וכן גם לנתניהו, שאי אפשר... בקצה, בשוליים, ככה, ככה בקטנה. לא בשוליים ולא באופן מרכזי, אין מוסר. אבל הוא 10 שנים הורס אותה, איך? כמו שמאשרים אותו על כישלונות, צריך לתת לו גם שפו על הצלחות, ואני מקבל אותו. איתמר. תשמע, אנחנו, אני לא יודע לגבי הסגרים הקודמים, אפשר להתווכח, אז בסגר הזה כולנו נפלנו קורבן לחבורה פה. תראה, כל הקטע של הבחירות הרביעיות, הייתי עוד יכול לסלוח להם על זה איכשהו. נגיד, הקטע של חבורת הפופוליסטים הבזויה והנמוכה הזאת שישבה בכנסת, ובשביל שהם יוכלו לשבת בשש עם עודד בן עמי, וימחאו להם כפיים, ושהתקשורת לא תוציא להם את המעין, רק אם נכנסים וביבי, והם אמרו להשאיר את הבתי ספר פתוחים, והבתי ספר זה מוקד הדבקה הכי גדול. כל מי שיש לו היום ילד במערכת החינוך, יודע כמה בידודים יש שם, כמה חולים יש שם, ואיך הדבר הזה הפיץ את המחלה הזאת בכל מקום, וזה אנשים באמת, יפעת שאשא ביטון, האישה הזאת שצריך לבעוט אותה, ואם היא לא הייתה של שר, זה היה כבר קורה. אבל היא כן, יש דבר אחד חשוב. כן, ברור, ברור. רק, באמת. רק פוליטית, היה צריך לבעוט אותה, ואם היא לא הייתה נגד ביבי, כבר היו בועטים אותה מזמן, ויש לה אחריות לזה. אני אבל דבר אחד מאוד מאוד חשוב לי. מאוד חשוב שימשכו הפגנות. זה מאוד מאוד חשוב. וגם אין שם הדבקות. אז אנחנו יודעים שאין הדבקות, וזה חשוב שזה יימשך. אני חושב שהאובססיה שלכם, אגב, אחד הדברים הכי חכמים שנתניהו עשה, זה שהוא יצא מהאובססיה של ההפגנות, והתחיל להראות שהוא באובססיביות לגבי הקורונה, היו כמה חודשים כאלה עם ההפגנות, הוריד אותו ל-20. לא, לא, מה שקרה זה שפשוט ההפגנות דאחו, אז אני... אורי, למה ההפגנות כן ועסקים לא? פשוט זה נעלם, התפייג לנו מהחיים, ברוך השם. למה ההפגנות כן ועסקים לא? אני אומר לך שוב, יהיה דברים שבאוויר הפתוח, ששומרים בהם מרחק, צריך לעשות כולל עסקים. אני לא יודע למה, לצערי הרב, אנשים לא עומדים בזה. טוב, אני רוצה להראות לכם קטע שהיה בפתח תקווה, שם הזמינו משטרה לראש העיר שסגר שם בית ספר לבנות. אפשר לראות רגע את הקטע הזה? לא, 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 שער סגור זו אלימות. בבריונות המשטרה, סוגרים את ספר, בבריונות תשמע. התקשרנו אליכם, לא סוגרים את ספר, איפה אתם? בתפקיד שלכם לפתוח את בית ספר. מגיע פקר עירוני ועושה משהו שלא, לא, לא, שאסור לו. אתם צריכים לקוף את זה, לשים לו עזיקי ולקחת אותו. ואתם במשך שעה וחצי לא הגעתם לפה. זה ממש לא נעימים, בוא נשמור על... אם הייתם שומרים על כל החוקים כמו ששומרים על זה, טוב, לא יודע, בעיניי זה שכונה, כל הדבר הזה, כאילו, מזרח תיכון לתפארת. בכלל, ההתערבות של ההורים פה לדעתי יותר מדי גדולה, גם בבתי ספר, גם בצבא, מתקשרים למ"פים, מתקשרים למורים, לא מעריכים אותם, לא נותנים להם כבוד. זו דעתי.
אבל למה שכונה? כל הכבוד לראש עיריית פתח תקווה. אני דווקא בגישה... לא, דיברתי על ההורים. כן, אבל אני לוקחת את זה דווקא לראש העיר. אני חושבת דווקא שהוא עשה נכון. גם ככה הרשויות המקומיות נוסעות באחריות. בסוף הם מתמודדים עם נתוני התחלואה. בסוף את הערים שלהם צובעים באדום, ירוק או כתום או צהוב או whatever. אז גם צריך לתת להם את הסמכות חד משמעית. זה חייב לבוא ביחד, ואני דווקא מאוד שמחה על המהלך הזה. טוב מאוד, לוקח סמכות, לוקח אחריות ודואג לתושבים שלו. נהדר, טוב מאוד. למניינם, כמו שאמרת קודם, הגיע הזמן שנפסיק להיות שטייטל, שכל אחד פה עושה, מנסה דינה דמלכותה, מנסה להעביר לכל זה. הגיע הזמן שתהיה פה... דוגמה. להפגין, יקירי, זה חלק ממדינה... כל אחד! וואי! יקירי, כן, הפגנות מותרות בחוק. ברגע שלא יהיו מותרות בחוק, נדבר על זה. ואגב, אוי ואבוי לנו, אוי ואבוי לנו, אם הפגנות לא יהיו מותרות בחוק. אבל שים לב במה אתה מתעסק, זה פשוט לא יאמן. לא יאמן, לא יאמן. הוא לא רוצה לשבת בבית ומותר לו לצאת להפגין. סבבה, תיצר, אל תבוא אחר כך להתלונן שיש שטייטל. סוגרים את מערכת החינוך. אתה עושים אותו, זה מותר, נקודה. כל שניסו לפרוץ לבלפור, גם מותר? גם בשעה זו ממשיכים כוחות צה"ל במרדף אחרי חוליית המחבלים אשר ביצעה את הפיגוע אחר הצהריים באזור בנימין בכביש 465 ליד היישוב נווה צוף בו נפצעה באורח קשה רבקה טייטל. האירוע כך מסתבר לפי חקירת כוחות הביטחון היה מורכב משתי חוליות. חוליה אחת אשר הניחה אבנים בצד הכביש ולאורך הכביש כאשר המכונית העטה כתוצאה מהאבנים הללו התקרבה למקום חוליית מחבלים נוספת, עידתה אבנים לעבר שימשת מכוניתה של רבקה טייטל, גרמה לפציעתה באורח קשה, ואז כוחות של צבא מפנים את האישה לבית החולים, ובמקביל פושטים כוחות נוספים על הכפר אל ניזם הסמוך, עוצרים שם עד לשעה זו למעלה מ-20 אנשים, כולם כרגע מבוקשים על ידי כוחות הביטחון. טוב, עדות לזה שהאלימות לא נפסקת לרגע, אירוע קשה, שאישה נפצעת קשה מזריקת אבנים. מה שמדהים בסיקור התקשורתי של הדבר הזה, זה איך הגדירו את זה. תכף אנחנו ניגע בסיקור התקשורתי, אבל לפני זה אני רוצה להגיד לכם דבר כזה. לפני כמה ימים היה אירוע שכמה צעירים מופרעים יהודים התנפלו על איזה מכונית של ערבים וטרקו להם את הדלת וזרקו עליה אבנים. כל הפיד, כן, בטוויטר התמלא בציוצים של שמאלנים נגד אלימות ונגד פגיעה בחפים מפשע. עכשיו אתם מהתקשורת בטוויטר? וכולל יריב אופנהיימר ותמר זנדברג וכולם, איזה דבר נורא זה האלימות הזאת וכל אלה. והנה אפלה ואפלה, היום פצעו קשה יהודיה בגלל שהיא יהודיה מאבן בראש, ואף אחד מהם לא ציית שהוא מגבל את האלימות. מי אמר לך? אתה בדקת את הפיד שלהם לפני זה? תגיד לי גם מה, עכשיו מילא אתה עובד על התקשורת, אתה יודע, ערוץ 12, ערוץ 13, עכשיו גם כן הטוויטר, אתה עכשיו גם הפכתי להיות עורך ראשי של הטוויטר, הצנזור של הטוויטר, תגיד לי, די עם הקשקושים. אף יהודי ואף בן אדם ואף אחד לא שמח חס וחלילה שמישהו נפגע. אז איך הם מצייצים? אם כבר הצביעות, יקירי הרב, נכבד, אם כבר צביעות, זה הצביעות שלך, כי עכשיו, אתה עושה פה עכשיו אייטם על כמה מסוכנות זריקות אבנים. ועוד שנייה נעשה אייטם על כמה מסכנים, אלה שזרקו אבנים שם, ובאמת, כואב הלב שאחד מהם כנהרג. בדיוק באותה סכנה יכולה להיות, הרי גם נרגש הפלסטינית לפני שנתיים מחבר'ה כאלה, מנוער הגבעות. זריקת אבנים זה מסוכן, אבל זה לא מסוכן רק כלפי יהודים, זה מסוכן כלפי בני אדם. צר לי להגיד שלך, אבל אתה אומר לא אמת. אני אומר לא אמת. כן, אתה אומר לא אמת בגלל שאני באופן קבוע מגנה את הפעילות של זריקות אבנים, כולל של נוער הגבעות, וכולל בעניין הזה שאני יוצא נגד המס ואומר שאני לא מקבל זריקות אבנים ואלימות. אז תסלח לי, אתה פשוט מדבר לא לעניין, זה דבר ראשון. ומה שאני מדבר עליו, לא, אבל הפיד, הפיד, לא אתה, הפיד בטוויטר. הימין, בועז גולן, אני יודע לא, מי. אז, לא, דיברת עליי, שאני צבוע. אז א', זה לא נכון. וב', אתם צבועים, כי אתם מצייצים נגד אלימות רק שזה נגד ובמת, ערבים. זה שקר, זה שקר בר תביעה אפילו. תראה לי מישהו שצייץ היום. תראה לי מישהו שצייץ היום. אז תסתכל על הפיד שלי. על זה שיהודיה כי היא נפצעה קשה. אני שמעתי עזרת עכשיו שהגיעו פה בדרך. תסתכל על הפיד שלי. רק עכשיו שמעת. תסתכל על הפיד שלי. כל פעם שיש, חס וחלילה, פיגוע נגד יהודים, ערבים, לא יודע מה, מגנה אותו. אני דווקא, סליחה שאני ככה מפריעה למחלוקת מלומדים שמתפתחת לכאן, אבל דווקא אני כן רוצה להתייחס לרישה של הדברים שלך. חברים, אנחנו עסוקים פה במערכות בחירות, מערכת רביעית, והטרור ממשיך להתקיים. זה העיקר. פחות העיסוק התקשורתי, שכמובן יש פה בעייתיות וצביעות, היא לא זרה לו בכלל. אבל יש פה טרור שמרים את הראש, ואנחנו צריכים לדאוג, גם שיש הרבה סוגיות על סדר היום, לדאוג שהוא לא ירים ראש יותר מדי ולא תהיה החמרה במצב. אני מעדיף 1,000 אריה שיף
על פני רבקה, איך קוראים לה? טייטל. על פי רבקה טייטל אחת. כשאנחנו כל פעם מתווכחים פה על... הדבר הזה לא היה קורה. והדבר הזה, נכון, אבל אם היית יכולה להגיב, זרקו עליה מטר של אבנים, לא אבן אחת. אם לאותם אנשים אתה יכולתי להתגונן, זה לא היה קורה. אני כופר בזה שאין אנשי שמאל שתומכים באלימות הזאת. מילה צמל, דרך עזרא נאווי, ועוד רבים אחרים שלפעמים בקריצת עין. ויש אנשי ימין שתומכים באלימות דומה בצד השני? אני אכנס בהם, במאה כמש, אגב, כמו שינון נזף בי פה בשידור שבוע שעבר, כי הוא חשב שאני מביע חצי תמיכה בחבר'ה האלה של נוער הגבעות, פה בשידור חי. אבל אני אגיד לך מה הבעיה האמיתית שלי עם השמאל, אוקיי? בהקשר לדבר הזה. יש לנו פה עסק עם חבורת אנשים שעשו מערב לאישה שנסעה עם הילדים שלה באותו מערב. עמדו לה על הכביש, זרקו אל האבן במטרה להרוג. יש לנו עסק עם התרבות הרצחנית ביותר שחיה על הפלנטה הזאת. אתה צודק, אורי, אורי, חבל שלא באותו רגע בגעו בהם. אורי, לא רק הם, הכל התרבות שלהם. מה זה קשור לשמאל? עזוב, הוא לא מדבר עכשיו על השמאל. לא, אני אסביר לך למה אני מתכוון. וזה שנתניהו מקשר להורים, שהוא עשה את אותו דבר. גם הוא נהרג תוך כדי זה, עצוב מאוד. אבל אורי, תן לו לדבר. אורי, תן לו לדבר. אנחנו לא יודעים אם הוא עשה אותו דבר, אנחנו עוד לא יודעים מה היה שם. יכול להיות, יכול להיות בהחלט שהוא עשה את זה, ואני אכנס בו ב-150 כמש, גם אם הוא מת. אבל אני לא אגיד לך שיכול תרבות רצחנית את זה. נכון, כי אנחנו, אני וינון ואתה, ואפרת, וכל יהודי ישראלי, כשאנחנו רואים אירוע אלימות, לא קוראים כיכרות על שמם, לא משלמים להם כסף, מוצאים אותם מחוץ למחנה. זה קורה פעם, זה שולי שבשוליים. לא, מה שולי? בקריית ארבע חסמו את הקבר של ברוך גולדשטיין. מי? בגלל חוק של רן כהן? לא. בגלל חוק של רן כהן, הייתה שם מצבה ענקית. אורי, אתה באמת יכול להשוות? די, אתה שלם. אתה יכול להשוות? אני שלם, אני רוצה השופרת. הם שמו חומה, כי נמאס להם המשוגעים שלהם לתמוך בו. די, אורי, אתה משווה את זה בכלל. טוב, אני רק רוצה להראות לכם איך סיקרו את זה בתקשורת היום. כל היום, תסתכלו איך סיקרו את האירוע, את הפיגוע הנוראי הזה שאישה פצועה קשה. תראו מה, כל היום סיקרו, הדגישו בתקשורת. בבקשה, אפשר לראות את זה? תודה. פיגוע בבנימין, רעייתו של המחבל היהודי ג'ק טייטל נפצעה קשה מיידוי אבנים. אגב, היו מקומות שהכתבים סיפרו מה ג'ק טייטל עשה, כלומר, איזה דברים הוא עשה בזמן הדיווח על זה שאשתו נפצעה קשה. כמה רוע, כמה הנדסת תודעה, כמה טמטום. מה זה? מה זה הדבר הזה? זה כאילו... זה לא צריך להיות הכותרת, זה צריך לא להזכיר את זה בכלל, שהיא לא... אתה יודע... מה זה קשור? מה זה קשור? לא קשור, אבל העובדה ש... למה הזכירו? אבל זה בכותרת, אורי, זה בעלה אדם מוכר על ידי... על סיבה כלשהי, אז... אורי, אבל זה בכותרת, זה לא ככה באיזה... אני מזכיר, בכותרת זה לא צריך להיות. אגב, מאוד מיזוגני בעיניי. למה שאני מדדת לפי המעשים של הבעל שלה? באמת? תלוי, הכל לפי הזה. טוב, נמצא איתנו עורך דין גיא בוסי על הקו שרוצה להגיב לאורי זקי. כן, בוסי, בבקשה, אנחנו איתך. ערב טוב, מה שלומכם? בסדר, מה קורה? בסדר, טוב. אז קודם כל, לגבי העניין שמר זקי אמר, אז קודם כל לגבי ההשתלחות כמו תגרן בשוק, אני אשים בצד. לגבי העניין עצמו, אני באתי עמדה משפטית מקצועית בתחום ההתמחות שלי. רגע, אורי, אתה שומע אותו? מנהלי. בקושי. תגבירו בבקשה באולפן, כן. אז אני אומר, אני, לגבי הדרך והאופן שבחר מר זקי להתבטא, אני משאיר את זה שהציבור ישפוט. לגבי העניין עצמו, אני באתי עמדה מקצועית לגבי תיקי ראש הממשלה בתחום ההתמחות שלי, שזה משפט חוקתי מנהלי, ואמרתי, ואני חוזר ואומר, אם אותם כשלים, כפי שמציגים אותם עורכי הדין של מר נתניהו מכונים, אז רוב הראיות בתיקים אמורים להתבטל, וחלקם אמורים כתבי האישום עצמם להתבטל. אני לא מבין מה זה אומר לגבי ניצחון או הפסד כזה באיזה תיק שהצגתי בעבר, ואם כבר נכנסים לזה, אז הניצחון של מר זקי היה ניצחון פירוט. כי מי שהוא רצה לייצג, אנחנו רואים איפה הוא ימצאת היום. אוקיי. גיא בוסי, אתה רוצה שאני אכנס באמת למה שעשית אז? כעורך דין, לדעתי ישללו לך את רישיון עריכת הדין, אם אני אספר באמת מה עשית באותה תקופה. אבל יקירי, אתה עולה פה לשידור, שא ברכה, הכל בסדר, תאמין לי, יום אחד אני גם אספר בדיוק מה עשית, ובשביל מי ואיך. אם רוצים להפוך את זה לענייני נפוציזם, בוא, אתה הולך לאישי. ואגב, מה שקרה בסופו של דבר, שמי שאתה הצגת את האינטרסים, לא זכה. אתה חסר הבנה משפטית. חסר הבנה משפטית, יכול למד אותך. להתמודד עם הדברים האלה. אוקיי. עורך הדין גיא בוסי, תודה שעלית לשידור. ערב טוב. תודה. נקסט. מי צייץ?
אוקיי, מי צייץ? צביקה האוזר, חלטורה, זה... טוב, הוא קודם נתייחס, הוא מתייחס לפרסום של כאן, פרסום ראשון. המתייחס המיליון שהצטלם עם ראש הממשלה באום אל-פחם, רוצח משוחרר, כל הפרטים. וצביקה האוזר אומר, זה חלטורה, זה הסיפור של המנהיגות הזו, כך במרוץ המחוסן למיליון, כך במאבק באלימות, כך בניהול המשבר הכלכלי, כך כמעט בכל דבר. אמא, מה מתברר בסופו של דבר? שבכלל, הוא לא רוצח. הוא לא הורשע ברצח. אופ, לא עשו לנו בדיקת עובדות. ראש הממשלה היה חלטוריסט שהוא לא בדק שהוא רוצח, אבל התברר שכאן 11 לא עשו בדיקה ופרסמו שהוא רוצח, ובכלל הוא לא רוצח, עכשיו הוא מאיים לטבוע אותם. אפלה ואפלה, נפלא, מה אני אגיד לכם? באמת, תקשורת נהדרת, העיקר הכפישו פה בן אדם, הרסו לו את היום או את הימים, את השבוע, עד שהוא ירגע מהדבר הזה. אסור על פי ההלכה בכלל להזכיר לחוזר בתשובה את עברו, כן? אסור לעשות את זה על פי הרמב״ם. והם הזכירו לו שהוא הורשע, בן אדם בא להתחסן. מה זה רלוונטי בכלל, תגיד לי? לפני 30 שנה. מי זה מעניין? מה, הולכים לתת לו פה את אביר שלטון החוק? מה זה מעניין? לא רלוונטי. אבל זה בדיוק אותו דפוס התנהגות של הקופות חולים. עושים הכל, הולכים הכי רחוק, עד ברל, עוד מעט יגיעו לשר הגיבורת נילי. הכל כדי לא להגיד דבר אחד קטן. תודה. כל הכבוד. רגע, רק לסתכל. אני מזכיר לגבי זה שצייץ פה כרגע, שאתם מצטטים בכל כך. זה צביקה האוזר, אדם גזען, שבגלל הגזענות שלו, ראש המפלגה שלו המקומית, ואופורטוניסט, ראש המפלגה שלו היום לא ראש ממשלה, בגלל שהוא לא היה מוכן, אבל הוא לא היה מוכן להיות תלוי בהצבעה של אותם מצביעים ערבים. ואני אגיד לך עוד דבר, אני עושה לך רייטינג. ואני אגיד לך עוד דבר, נתניהו איננו גזען, הנה אני אגיד לך עוד כותרת, בניגוד לצביקה האוזר, נתניהו איננו גזען. הוא רובוט, הוא רוצה להישאר בשלטון, הוא לא רואה בעיניים, הוא ציניקן מוחלט, גזען הוא לא, צביקה האוזר כן. אתה יודע, המקרה הזה מציג בדיוק את הסימפטום של השמאל הישראלי. אם הם היו... זה שמאל, זה צביקה האוזר. די, אורי, לא, צביקה האוזר מצטטת כאן, נו, אל תגיד לי איך שצביקה האוזר. וכאן זה השמאל, ברור, כאן זה השמאל חדמה. אתם הזויים. אם הם מכירים באמת הערבים ולא במשהו תיאורטי, הם יודעים ששתי החמולות הכי גדולות באום אל-פחם זה מחמיד וג'ברין. כלומר, כל גבר שלישי שם בערך זה מוחמד ג'ברין. לכן אין ספק שהם יכולים לטעות. הבעיה שכמו שאפרת אמרה, מה זה רלוונטי? בשוד מזויין, נו, באמת. הוא שם בשוד, ברצח ובאונס, לא מגיע לו להתחסן? אתה מגיע לו להתחסן, לא? כמו שאמרתי בשבוע שעבר. אז מה זה משנה? גם לאסירים מגיע להתחסן. כמו שאשתו של טייטל. גם לאסירים ערבים מגיע להתחסן. וגם לא מגיע להתחסן. מה זה רלוונטי? שכן לנתניהו צריך לרלוונטי. אורי, נשמע. מה זה רלוונטי שהוא רצח או לא רצח? למה? מה זה רלוונטי? איתמר, בבקשה. לא, אני עוד פעם, זה קורה לנו כל פעם. צביקה האוזר איננו גזען, אוקיי? גזען. הוא איננו גזען, ואני רוצה להגיד על זה שני דברים, כן? הדבר הראשון, זה לא אנחנו שהרצנו את המפלגה שלו ובנינו שראש המפלגה שלו יהיה ראש ממשלה. מרץ אני די בטוח שתמכה בבני גנץ, ראשות הממשלה, שהם ידעו שהגזען הזה שם. דבר שני, הגזען האמיתי הוא מי שקורא גזען לבן אדם שלא מוכן לשבת עם אנשים שתומכים ברצח יהודים, מעודדים רצח יהודים. אם זה רצח ערבים זה בסדר. אם זה רצח ערבים זה בסדר. הוא תומך ברצח ערבים? אוקיי, טוב. הוא לא, אבל יש אנשים בכנסת שיושבים בקואליציות שתומכים ברצח ערבים. כבר, אלוקים שישמור, הגענו כבר לתשע וחצי. לא משנה, אגב, מזכירים לי שהיום יום פטירתו של הרמב״ם. אתם רואים מה זה? דבר מדהים. טוב, יאללה, פרסומות, חוזרים אחר כך, ביי, אוהב. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מתשע עד עשר, בואו נמשיך. טוב, אני לא יודע אם שמתם לב, אבל בימים האחרונים יש הרבה מאוד בלגן. נוער הגבעות מפגין בעקבות המוות של אהוביה סנדק, זכרו לברכה, והרבה אלימות, הרבה התגוששות, פצועים, עצורים, רכוש שנשבר. רבותיי, מה... מר קפח, תתחיל. גועל נפש. כל אלימות היא גועל נפש. אני, בניגוד לאורי וחבריו, לא עושה הבחנה בין מי זה ש... נוקט באלימות. אתה בניגוד לאורי לחבר. לא, אבל באמת, לא את השניות האלה. אני עשיתי לך. לא, לא, לא. אתה תגיד אורי וחבריו. אורי, נו אי אפשר. אורי וחבריו. לא, זה לא יאמן. אורי לבד, מי חבריו. פעם בשבוע, אני אי פעם עשיתי הבחנה בין אלימות, פעם אחת. לפני דקה שעשית באייטמים הקודמים. הפוך! אתם, אמרתי לכם שאתם עושים הבחנה באלימות. תודה. הרגע אמרתי שזה גועל נפש, כל אלימות באשר היא. כל אלימות באשר היא. תודה רבה לך, אבל עכשיו אני רוצה לשמוע אותך, אומר שאתמול שניסו לפרוץ לבלפור, שם אני מקווה שאתה מבין שזה בניגוד לחוק, ההפגנה אולי חוקית. הפריצה לבלפור היא נגד החוק,
לא שמעתי אותך מתרעם, לא שמעתי אותך מדבר. אתה בכלל עוקב אחרי בטוויטר, אתה שומע אותי, אני רוצה לשמוע אותך, שומע אותך, רואה אותך. אתה מתקשר אליי לשאול מה אני אומר. רואה אותך, מכיר אותך, שומע אותך. אורי, זה הדרך הכי צולעת להציג עוקב. אתה רוצה שהוא יעקוב אחריי? תגיד לו תעקוב אחריי. יש לו עוקב, מילה. הנה, בטון. אוקיי, אז מה שמנסה להגיד, שיתנו את אותה כותרת של אלה שניסו לפרוץ לבלפור ולא יציגו לי את זה כאיזה מחאה עממית אותנטית לבין הדבר הזה, שכמו שאמרתי, זה גועל נפש וכל אלימות היא גועל נפש. מצטרפת לדברי חברי, גועל נפש מכל צד, כל אלימות היא בזויה, נחצו פה הרבה מאוד קווים אדומים, אבל רגע, לגופו של דבר. אני חושבת שאין מנוס מלהקים פה ועדת בדיקה מקצועית, לא ועדת בדיקה של מח"ש עם המשטרה. מה זה הבדיקה הזאת? תעשו לי טובה. שכמו שמבקר המדינה יכתוב דוחות יחד עם המבוקרים, כמו שלהב יעשו חקירות יחד עם ארגוני הפשע. לא, מח"ש ומשטרה. הוקם צוות בדיקה משותף למח"ש ולמשטרה, לבדוק את הסיפור הזה. ביזיון. אני חושבת שאין מנוס, אחרי כל האלימות ואחרי שגינינו אותה מכל צד, חייבים להקים ועדת בדיקה מקצועית. יש לי עוד שאלה. עצמאית ובלתי תלויה. חד משמעית, אין מנוס. גם כשפלסטינים נהרגים, אגב, שרודפים אחרי כוחות הביטחון, על טענה שהם זרקו אבנים, אותו דבר, אותו דבר, ממש, אותו דבר, אותו הכוח, לא, אותו הכוח, זה תחקיר. גם את זה תחקיר. אין אפילו מצח, אורי, אורי, אורי. תחקיר של הכוח. עצור, עצור, זה בדיוק הטעות שלך, אתה צריך להבדיל. אתה צריך להבדיל בין יהודי לערבי. לא. כי יהודי עדיף על ערבי, עליון לערבי. לא, אני מבדיל בין אזרח לבין אויב. זה ההבדל. יקירי, הבנת? אלה לא סתם גם אם האויב שלי יהיה יהודי, או יהיה נוצרי, או יהיה בודיסטי. הם נתינים שלך, הם נתינים בלי זכות. לא משנה, הוא אויב. נתינים. אולי לא זרקו אבנים. סליחה. אדוני. אם הוא אולי לא זרק, אולי גם הם לא זרקו אבנים. ערבי, זה לא דבר. תפסיקו לצעוק. שתפסיקו להגיד השמאל. תפסיקו להחליט. אורי, מותר פה לכל אחד להגיד מה שהוא רוצה. גם לי. אני אחד מול אחד, שתיים, שלוש, ארבע. אבל אתה לא מפסיק לצעוק. כי אני צריך לשמוע את הקול שלי. לא, לא. מסכן גלמוד לבד פה. נשמה. אתה אמרת השמאלני מוכה, לא? כל אחד בתורו ידבר. אני שמאלני מוכה, אז ככה אני מוכה. חכה לתורך, תדבר. גם על מוות של פלסטינים יש הרבה מאוד חקירות מצח. אין שום חקירות, שום חקירת מצח. תבדוק את זה. בסדר. יש תחקיר מבצעי. אז אתה צודק. תחקיר מבצעי, תבדוק את זה. זה פייק ניוז מה שאתה אומר מוחלט. זה פייק ניוז מוחלט, אבל בסדר. זה לא פייק ניוז מוחלט, זה האמת. טוב. תחקיר מבצעי. זהו. אתה רוצה שגם אני אקור? הוא יגיד עוד פעם, אני אקור פעם. אתה לא עוקב אחרי בטוויטר? אורי, תן פה, זה באמת, זה מוגזם, לא? תראה, דבר ראשון אני עוקב אחרי הפגנות האלה מקורה וקוראים שם דברים שהם... זה לא, זה אפילו לא רק להגיד לא, אלימות היא לא בסדר, יש שם תמונות קשות של הכעס של ערבים, אגב, של אנשים שהם חרדים יותר, פחות לפי התמונות ולפי החזות שלהם, וקוראים שם דברים שצריך לעצור. ועם כל הצער על המוות של אהוביה סנדק והצער הגדול, ועם כל הצער על וההתקוממות נגד הטיוח של החקירה הזאת, או ניסיון לטייח מה באמת היה שם, ולי אין מושג מה היה שם, אני לא יודע מה היה שם. הדברים האלה הם לא רק שהם לא מקובלים, אני מצפה מהמשטרה לנהוג באלימות המותרת לה, כשהם רואים תופעות כאלה. אם אתם רואים, אם שוטר רואה מישהו שמוציא מישהו מהרכב, מרביץ לו, שובר לו את הרכב, לא מעניין אותי מי הוא, השוטר יכול לבוא אליו עם עלה, לקפל אותו, להכניס אותו לזנזנה ולקחת. ואחרי שאמרתי את כל זה, שזה נכון, נשים את זה בצד. אי אפשר להתעלם מהעובדה שאם ניקח ונשים אחד מול אחד את התמונות אתמול של אנשים שניסו לפרוץ לביתו של נבחר הציבור. הנה, בואו תראו לנו שוב את התמונות מבלפור. הנה, תראו את זה. של נבחר הציבור החשוב ביותר בישראל, שנמצא שם בצורה דמוקרטית, אנשים שכבר אימו לפגוע בו דרך אגב, ואין שם רבע מכתזית. לעומת זאת, הילדים האלה שמפגינים שם בשמואל הנביא, תוך רבע שיש מכתזית ועלות ומכות, שהם לא מוצדקות לחלוטין. הם כאלה מנותקים, באים בשבת, מדליקים לפידים בשבת בירושלים. אנחנו מבינים. איזה ניתוק. לא, יש כאן בעיה שהיא בעיה של אכיפה. יש אנשים שרוצים לאכוף נגדם, ויש אנשים שלא רוצים לאכוף נגדם. אוקיי. טוב, בואו נמשיך. אפשר לעצור. אפשר? אפשר להמשיך, רבותיי? במשך 15 שנות שלטונו, הזניח נתניהו את מערכת המשפט, ולא ביצע בה אפילו רפורמה אחת. אני עסקתי בזה כל השנים, והעברתי חוקים חשובים בנושא. את מערכת המשפט שלנו צריך לתקן, אבל לא להרוס. טוב, הוא עכשיו, גדעון סער, רוצה לעשות רפורמה לשימוע לשופטים. הוא בא עם איזה רפורמה חדשה שהוא רוצה, אבל אף לבפלה, לפני כמה שנים, הוא התנגד בדיוק לאותה רפורמה. יש לנו את הכותרת מעיתון הארץ. כן, רבותיי, תראו לנו אותה בבקשה. כן, בבקשה, אפרת. אני לא מעוניינת להתחיל לחטט בארכיונים. אני רוצה דווקא לעשות איזושהי הבחנה בנמל איך. אני חושבת שכולנו פעם מסכימים על המה ועל הצורך, ההכרח, באמת ברפורמות בעולם המשפט. אני רוצה לדבר על האיך.
אני חושבת שאם מרק ורגב הוכיחו לנו משהו, שבעצם גדעון סער בעיניי, כן, אני מאמינה שהוא יכול להוביל את הרפורמות. כי הכוחניות... רק אני רק אומר שבינתיים אנחנו רואים שהשרים ברק וסער נגד היוזמה לערוך שימוע לשופטים. אה, בסדר. הצעה מסוכנת. אוקיי, אז שינה את דעתו ורואה עכשיו שיהיה צורך מהדבר. זו אינה דרכו של הליכוד. טוב, היום הוא לא בליכוד, אז זה בסדר. בדיוק, יפה, הנה הצלחת ליישב את הסתירה. אבל אני דווקא בא ואומר דבר כזה, אני חושבת שאיך... חשוב לא פחות מהמה. ואני חושבת שמרק ורגב, עם כל הכוחניות והברוטליות ולשרוף את המועדון, ובסוף מינו פה עשרות שופטים מבלי שהם היו בוועדה, זה לא הדרך הנכונה. אני חושבת שגדעון סער דווקא, בגלל שכביכול הוא לא נחשד באיזשהו אנטי, כן יוכל להוביל פה איזשהו מהלך, אז אני לא מזלזלת לא במה וגם לא בדרך שהוא יכול להוביל את הדברים. אני רוצה להגיד שלושה דברים. דבר ראשון, לגבי הארכיון, אני יכול להביא לך ארכיון שנתניהו שאומר שראש ממשלה עם חקירות לא יכול לכהן, שדיבר על הגבלת קדנציות. זה פוליטיקה, זה חלק מהעניין. לגבי שר, אתה מכיר את העמדות שלי לשניהם מבחינתי, אנשי ימין, ואני לא מתלהב מאף אחד מהם. שר כן העביר רפורמה באמת שיצרה את הצורך בקונסנזוס בוועדה לבחירת שופטים. ונתנה יתרון וטו לשופטים. היא לא נתנה, אתה חייב רוב, אתה חייב רוב מוחלט. זה, אבל גם כי אתה וטו כל הפוליטיקאים, היא יצרה מאזן אימה, זה מה שהיא עשתה. יכול להיות אפוא, בדרך כלל היה רוב לשופטים. לא נכון, לא נכון, לא נכון. ינון, תסתכל היסטורית. תקרא את דרוקר מה הוא כותב. אני לא יודע, אני דרוקר פחות קורא. אני אומר לך שהיסטורית היה דווקא לשופטים תמיד רוב, והוא הפך את זה. דבר שלישי, אפילו אני חושב שצריך לעשות רפורמות, גם במערכת המשפט, גם בפרקליטות. השאלה אם אתה עושה את זה, אגב, מישהו שיש לו כתב אישום והוא תוך כדי משפט. זה ההבדל פה, כי זה הופך את זה לפרסונלי. זאת הסיבה שבעבר נתניהו היה בעד מערכת המשפט ועכשיו הוא נגד. אם יש משהו ענייני, זה משהו אחר. אגב, הנכדה של יצחק שמיר הצטרפה לגדעון סער. מה אתם אומרים על זה? מהלך חכם. תשמע, אני סבתי מכל השושלות האלה, הילדה של, הנכדה של, כל הדברים האלה. אתה יודע, אנחנו כל הזמן רואים אותם, כל הלבנת ולבני, ולא לא חשוב שם. לא, רוטמן. אתה יודע, מה שאני תמיד אוהב שהם מתגעגעים לליכוד הישן, לז'בוטינסקי, וקודם כל אני לא רואה אף אחד מהם שנגיד מציע שתי גדות יש לירדן, למשל, זה גם משנתו של ז'בוטינסקי, זה אפילו החוד החנית של ז'בוטינסקי, אף אחד מהם לא מציע. לדעתי זה שוב שריון כזה, כמו, אתה יודע, כמו איזה נערי פוסטר כאלה, כמו הרמטכ"לים. אז זה הרמטכ"לים, עכשיו זה הילדים של, בסך הכל מה אנחנו מקבלים. אגב, לפני חצי שנה היא כתבה באמר, כאילו, אנחנו לא מפגרים, אנחנו לא בבונים, אנחנו אינטליגנטים, להצביע לליכוד, זה אינטליגנטי וכל הדבר הזה, אבל עכשיו הצטרפה לגדעון סער. אמרה שבבונים. אגב, מירי רגב גם לא התלהבה מזה, תראו, היא הייתה בסיפור המרכזי אצל הראל ובועז. היא השתמשה בשם של הסבא שלה. מרגע זה, שהבינה שהיא נכנסה לפוליטיקה, והשתמשה בשם של שמיר, אז אני מדברת על שמיר הפוליטיקאי. שמיר הפוליטיקאי, שמה שהיא וגדעון עושים לנתניהו היום, עשו לשמיר מודעי שהוא עזב את הליכוד, הקים את מפלגת הליברלים, והביאו ביחד עם עוד פיצולים בימין, לזה שב-92 קיבלנו את רבין ואת הסכמי אוסלו. זה מה שקורה לאותם חתרנים. שמיר, גם אם היו לו ריבים קשים בתוך הליכוד, ויהיה הסכמות עם הרבה מאוד אנשים בתוך הליכוד, מעולם לא היה עוזב את הליכוד. רצית עוד משפט, רור? חידה לצופים, וגם לך. מה השותף לכל הנוטשים האלה? תיקח את בגין, תיקח את... איך קוראים לעכשיו שמיר? אז היה עם קליינר בחירות. תיקח את כל אולמרט ותיקח את כל הליבני. דוד לוי? לא, דוד לוי לא. דוד לוי רוצה מנקדל. דוד לוי רוצה מנקדל. אבל תיקח את כל האלקין, ותיקח את אוזר, ותיקח את אנדל, לעומת אמסלם, רגב, אוחנה. דוד לבד. כן, אבל נמצא לך עוד גם במזרחים. בסדר, יש תהיה תקן תמיד. טוב, בואו נמשיך. מי צייץ? אורן חסקי צייץ, ברק כהן, אבי ילאו, סעדיש בן שטרית, הקימו מפלגה, למה, גם, יש שם עוד, למה מגיע לנו כל הטוב הזה, גם אישי, איך קראו לו? אישי הדס, וכל החבר'ה של ההפגנות הקימו ברק כהן. מעניין. לא, הדבר היחיד שמעניין, שזה זה מצטרף למה שאמרנו קודם, כאילו, זה שברק כהן, הוא אדם מקובל באיזשהו חוג במדינת ישראל, והוא מקובל בכמה חוגים במדינת ישראל. אדם ששבוע שעבר, אגב, קרא לאישה שסבלה מסרטן ובעיות גופניות רציניות, אישה לסבית, כן? וצחק עליה על זה. קרוטה הוא קרא לה. קרוטה הוא קרא לה, וצחק עליה על זה שהיא הומופובית. ושאין לה ילדים. בדיוק. וסעדי בן שטרית, שהסית נגד ראש ממשלה בדרך הכי בוטה שאפשר להסית לאלימות. אבי ילאו, אני לא מספיק יודע, אז אני לא... אפשר רק להגיד, רק להשחיל מילה על אבי ילאו? אני לא אמרתי לך שום דבר. תן לי רק מילה אחת, אבל תן מילה, יאללה. לא, רק, באמת, אבי ילאו, אני לא מגיב על הדברים אחרים שאתה אומר. אבי ילאו, באמת, פעיל חברתי,
מדהים, באמת, אחד האנשים שחבל לי שהוא לא בא למרץ. יש אוהדים בשמאל לברק כהן. וסעדי בן שטרית. מה אתה הולך לחוק? סעדי בן שטרית היה נוכח בפאנל של מרץ. דרור, לא באמצע הפאנץ'. היה בפאנל שלכם, סעדי בן שטרית. תסביר לי את הדבר הזה. באמת תסביר לי, אני לא מבין את זה. איך אתם לא מקיים את האיש הזה? מקיים אותו. אומרים, הוא לא יכול להיות לא בהפגנות שלנו, הוא לא יכול להיות לא בשידורים שלנו, לא בפאנל שלנו, לא בכלום. מישהו שקורא לאישה שכרתו לה שד כרותה, מה אתה לא מכיר את הסיפור, דבר מכוער מאוד אם זה אחר קרה. אתה לא מכיר את הסיפור, למה? לא מכיר. למה אתה לא מכיר את הסיפור? כי אני לא כל יום בפיד של הטוויטר. לא, אתה מה זה? המראה שלו בטל. אף אחד לא מעדד אותו, על זה אנחנו מדברים, נו בסדר. על סעדי שטרית שמעתי ועוד איך בכותרות. פרסומות. תודה שחזרתם אלינו לפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך. זה המשטרה לא משקיעה שם כוחות, יש עשרות פלוגות מג"ב שנמצאות ביהודה, לא רק ביהודה ושומרון, אלא גם בכל רחבי מדינת ישראל, ולא פלוגת מג"ב אחת שנמצאת באזור צאלים שתעשה שם סדר. אז הבעיה הראשונה זה בעיית משילות. הבעיה השנייה היא למעשה בעיה של, גם של הצבא. לצבא יש אחריות על הבסיס שלו, ואני חושב שהצבא לא משקיע מספיק משאבים כדי להגן על הבסיסים, מפני גניבת תחמושת, ולצבא יש אחריות גדולה כלפי האזרחים. גניבת תחמושת כזאת בסוף מופנית כלפי האזרחים. טוב, אנחנו חיים בקומדיה. 90,000 כדורים גנבו מבסיס צאלים של צה"ל. בקומדיה, כל היום עם הטרקטורונים שם, גנבים, הבדואים. סליחה, לא בטוח שזה הבדואים. זה יכול להיות שזה סתם צעירים, שוודים, לא יודע מי, מפתחות שוודים. אין לי מושג מי גנב, אבל קומדיה, בסדר. נגיד לך משהו? נו. האינטרס של החברה הערבית. האינטרס של החברה הערבית, עזוב עכשיו בדואים, לא בדואים, שיצרו את הדברים האלה, כי בסוף הרי הכדורים האלה, במי הם פוגעים? הרבה מאוד מהקורבנות הם החברה הערבית, שאנחנו רואים אחוז מטורף של מעשי רצח שם, ולכן החברה הערבית בעיניי צריכה לעמוד מאחורי מה שאתה אמרת כרגע, לעצור את הדבר הזה. זה הכל. טוב, מישהו רוצה, מישהו בעד גנבות ציוד מצהל, או שאפשר להתקדם? לא, אבל רק להבין דבר אחד, אתם רוצים לעצור את הפשיעה בנגב, תעצור את האפסנאות שלהם, הצאלים זה האפסנאות שלהם, שם הם מביאים את כל הממלכים. ירי לכיוון הרגלה באוויר, ולנוע למעצר פשוט, תתחילו לפתור שם את הבעיה. בצאלים יש הוראה, יום לימודים ארוך. בצאלים יש הוראה שגם הוא לוקח ציוד אישי, אז נוכל לרדוף אחריו. מתנהלים פה במערב הפרוע, כאילו זה רמת אביב גימל. הלו, להתעורר. לעבור הלאה, בבקשה, תודה. אני באתי פה לערוץ 20, דווקא שאנחנו יודעים שזה חשוב לנו מאוד לדבר עם הימין הישראלי. אנחנו יודעים גם ששלום אפשר לעשות עם הימין בצד הישראלי. ואני רוצה להגיד לישראלים, לימין בישראל, שאנחנו, יש לנו אויב משותף. זה חסר דעת. טוב, תשמעו, זה בן אדם של דחלן מירושלים, בית חנינה. והוא בא ואומר, אני רוצה לדבר עם הימין. אנחנו גמרנו את הסיפור שלנו עם השמאל. ההסכם שלום צריך להיות בין הערבים לבין הימין. מעניין. למה אתה צוחק? לא, מצחיק אותי שהוא בנאדם של דחלן. זה כמו מנסור עבאס. יש לכם פתאום מתפסים על מישהו עכשיו דחלן בגלל שהוא יושב בדוחה. הוא עכשיו ה-good guys. תאמין לי, נתניהו עושה איתו הסכם, יחזיר הכל, יעשה הכל. העיקר זה עשו את זה עם דחלן, לא עם אבו מאזן, אני יודע מה. קודם כל, אני חושב שזה נכון. הפלסטינים צריכים לדבר גם עם הימין, ועם כל עוד הימין בשלטון, צריך לדבר עם השלטון. פשוט כל מה שאמרתם קרס. לא יודע מה קרס, מה לא קרס. אולי הפוך. אולי כל מה שאמרנו, עכשיו נתניהו עושה. גם כן אפשר להסתכל על זה ככה, נכון? פתאום הוא הולך לחברה הערבית, הוא אמר כל מיני כזה. אז אתה מצביע לו? לא, אני מצביע לו. הוא לא עשה כל מה שרצית. לא. למה? הוא מביא עכשיו גם ערבי לרשימה. אגב, אני מכיר אותו היטב. נאיל זועבי, אבא שלו, ראש מועצת בוסתן אל-מרג', איש מרץ משנות ה-70 עוד, מזמן שלי. עבד אל-כרים זועבי, זה אכן נאיל, חבר טוב, באמת אדם שקיבל אצלו בבית את יולי אדלשטיין. הוא משוריין לליכוד, זה בטוח? אני שומע ככה מהתקשורת, אני צפיתי את זה, בגלל שאבא שלו איש מרץ, אני מכיר את נאיל אישית, באמת, ממש ממש טוב. אני אמרתי לו, אתה תהיה בליכוד, זה ברור לי. למה? אני לא, בוא. למה? כי הוא אוהב את הליכוד, הוא אוהב את הליכוד שלו. אה, כן, אמרת אבל שהוא היה במרץ. אבא שלו, אבא שלו היה במרץ. ותיק, עדיין. אה, והוא ליכודניק. הוא, כן, הוא אירח את יולי אדלשטיין. תשמע, ראיתי תגובות היום ברשת לביקור של נתניהו באום אל-פחם, מלא תגובות מערבים, כל הכבוד, אתה ראש הממשלה שלי. שמע מני עכשיו,
נתניהו לפחות מנדט מהציבור הערבי בבחירות האלה. זו האמת. הדבר הכי טבעי בעולם זה שהערבים בסוף יתיישרו ויתחברו לימין הישראלי, כי בסופו של דבר יש להם הרבה יותר ערכים משותפים מאשר לשמאל אמונה, הישראלי. אמונה, מסורת. לגמרי. השמאל פשוט ניסה כל הזמן לכפות על הערבים את הרגש הלאומי, את הקונפליקט הלאומי. לא, זה לא חשבו מעניין את הערבים שלהם. הם רצונות משלהם. זה לא מעניין, הנה הרצונות שלהם. זה לא מעניין, שנייה, אורי, שנייה. זה לא מעניין את הערבים בשטח, הם רוצים לחיות חיי פאר כמו שחיים הערבים בישראל. הם רוצים מסורת גם. בדיוק. כל הפרוגרסיביות הזאת מעניינת אותם, רק זה חסר להם, הפרוגרסיביות. ומצד הגאווה שיהיה להם בשכם, ברור. טוב, הפסקת פרסומות אחרונה, כי תכף 10, שלום, ביי. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מדי שעד 10 ותכף 10, הנה אנחנו מתקתקים. פה היום מסורת שאפשר לפנות אליי, פרויקטים רציניים שרוצים פה במה. אני היום רוצה להסב את תשומת הלב לחוות רימון, פרויקט Head Start, של להקים חווה למען נוער בסיכון בנגב. תיכנסו ב-Head Start, חוות רימון מאוד מאוד חשוב. לפני כשבוע פלוס מינוס התקיימו פה בחירות בשכונות בירושלים לדירקטוריון של השכונה, זה איזשהו מודל ירושלמי ייחודי, ואני רוצה עליי ככה לציין, קודם כל תדעו שכל שכונה בירושלים זה כמעט עיר, כן, לא לזלזל בזה, הודות לעירת ירושלים, חכה לקידום נשים, אנחנו רואים מגמה מדהימה של גידול במועמדות נשים, בייצוג הולם לנשים, ואלוואי והמגמה הזאת יימשך גם בבחירות לרשויות המקומיות וגם בבחירות הארציות, כי צריך נשים סביב שולחן קבלת ההחלטות. אחד משמעי צריך נשים. אני אומר, עוד פעם, כרגיל, אין לי מה להגיד. אני מפרגן היום לדובר, מה אכפת לי לפרגן לדובר? ראיתי שחבר הכנסת שלמה קראי הסגיר את עצמו למשטרה על סיקור אוהד. כל הכבוד לדובר של חבר הכנסת שלמה קראי, אין ספק, קדמת כנסת ישראל, את החוקקים שלנו, מגביר את האמון, אבל עושה את העבודה בתקשורת, יופי. נכנסנו לסגר שלישי, אני יודע שכולנו כבר די סביעים מכל הסגרים האלה, מהמצב, מהמסכות, מחוסר הקהל בכל מקום אפשרי, רוצים כבר ללכת ליהנות, ארוחות משפחתיות גדולות, אבל תמיד תזכרו, אנחנו ממש ממש בישורת האחרונה, החיסונים כבר כאן, בואו עוד טיפה נחזיק מעמד, נתאפק, ובעזרת השם נחגוג את פורים ופסח עם כלל חברינו. תם הטקס, תודה שהייתם איתנו, תודה לדרור קפח, לאפרת שועמיל דסיימר, לאיתמר פליישמן, לאורי זקי, כאמור תודה גם לכם, אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 9 בערב, ב-10 וחצי, עדן הראל עם עקיבא, עם הזמר עקיבא, אחרינו גיל ססובר, גיל, השידור אליך, מה קורה עם הפטריוטים, מת עליכם.